אתם מכירים אותי, יביל. ואני משחק עכשיו, כרגיל. כי אנחנו משקיעים בזה הרבה, זמן פנוי מחיים. ואנחנו לוקחים את זה, ויש לנו הרבה תוכנות וזה, ואנחנו מאוד משקיעים בארץ. תבוא להם בק. אז כפי שאתם יודעים, בפרק הבא זה יהיה לנו לגמרי את כל המשחקים הטובים. Overwatch. וואי, זה פנטסטי. 11 חיים. טוב. עכשיו אני משחק. רגע, אני אחכה שטורי יגיע. נכון, ופשוט תכתבו לנו בתגובות. כן, תציעו לנו משחקים לשחק. ואנחנו נראה אותם וננסה. כן, משהו כזה. נכון? אולי כל יומיים, זה יהיה קשה כל יום, אבל אנחנו יכולים אולי פשוט לצלם את זה כמה פעמים ברצף ואז לעלות כל יום אחד. אם אתם לא הכי טובים ב-CSGO, שאתם לא אוהבים את המשחק, אז אתם יכולים לא לצפות פשוט בפרקים האלה ולחכות לפרקים אחרים. ולהגיד לנו שאתם לא אוהבים. כן. כן. גם לי עוד מעט תקנו מחשב, יהיה לי Overwatch, מיינקראפט. ותציעו לנו משחקים בתגובות וננסה אותם בשמחה. אולי ארק סורווייבל אם אותו קוראים לזה? ארק סורווייבל, כן. זה כנראה שלא, אבל יכול להיות. כן. קיצור, יהיה הרבה משחקים, גם קלאש רויאל, נעשה פתיחות תיבות ולוטבוקסים כן, ובכל אוקיי, ניצחו. את זה נגיד. מה אתם אומרים? פרק הבא נעשה קומפ? אולי? אם נראה שיש הרבה תמיכה ב-CSGO. ואם לא, אז אנחנו נעשה נגיד חבר שלנו 1PvP. אם נעשה קומפ, זה כנראה יהיה פרק ארוך. 30 דקות. כן, משהו כזה, אז אל תתלוננו. יכולים לעלות לצפות בכל הפרק. אתם יכולים להעביר, תעשו מה שבא לכם. אבל אם אני אשיג הרבה כסף אתם יודעים, מהקייסים שאני הולך לפתוח, אז אני אקנה כאן אידרה, מי שמבין ב-CSGO יבין את זה. שזה אומר שאני יכול לזכות בכל משחק שלי בסקין. זאת אומרת, ככה נרוויח הרבה ואני אעשה לכם... כן, אוקיי, משם הם על הכוונת. ובסוף יש לנו בדיחה, קבוצתית, איך אומרים? כן. זכרו אוברגיים. תדמיינו. השם של הערוץ. אני לא רוצה. עכשיו תורו לשחק, תורו יובל. זה נראה לי וידאו טון, וזה MP7. הוא רק דיגנט, יפה. טוב, יפה. למה משהו? ואם תרצו, אנחנו נשחק גם יש לי אייפד, נשחק ברול סטארס וכל מיני. אם תרצו, אין זו אגדה.
זה מעניין אח שלי. טוב, אז כפי שאתם רואים, אנחנו גם לא כל כך טובים במשחקים האלה, אז לאט לאט במהלך הערוץ אתם תראו שיהיה שיפור מסוים בהבנת משחק. ונשתפר עם הזמן. תוכלו תוכלו גם לתת לנו טיפים. אם אתם באמת מבינים במשחקים. נראה לי שאנחנו לא שומעים כלום דרך אוזניות. טוב, תקשיבו, זה תקלה טכנית, אנחנו כבר... טוב, סליחה על ההפרעה. כן, תקלה טכנית. אנחנו מצטערים שלא שומעים את המשחק, אנחנו ננסה לסדר את זה פעם הבאה. פרק הבא. כן. אז תישארו איתנו לפרק הבא. בוא נעשה לוזי. הפתעה. סופרה. Talk me my little friend. זה גם היה מהיר. לא, אבל אני לפחות עשיתי שתי קילים. כן. 2-1. טוב, נראה לי פרק הבא זה נעשה קום. או 1 נגד 1, זה תלוי בחבר שלנו. וגם פרק הבא אנחנו נסביר, עוד כמה פרקים נסביר לכם טיפה על קייס, איך אתם יכולים להרוויח. אני יש לי קוד שאני יכולה לתת לכם שמרוויחים ממנו $0.50. זה מטורף. כן, $0.50 אולי זה נשמע לכם לא הרבה, זה בערך 2 שקלים, אבל עם הזמן כבר אפשר להרוויח הרבה. 30 סנט, לא חצי, טעות. ואני זוכר מזה, נראה לי אם אני לא טועה 5 סנט שאתם מרוויחים. אבל גם אני. אבל זה בשביל החיים, זה בשביל יוטיוב, הכל. וואי, מה זה? וואי. כנראה הייתה לו כוונת. אתה לא מדבר, הוא אח שלי. אוקיי. עכשיו נוכל לשחק? סליחה על הפרקים משעממים, כי אתם יודעים, בינתיים צריך למצוא תוכנות הקלטה, ורק אצלי יש בעיות אצל אחרים. אחד אין לי מחשב, יש בעיות בשני. רק אצלי. עוד מעט תהיה לי מחשב. אני מקווה ש... ולי סקייפ. אם נגיע להרבה סאבים, אני אתן לכם את הסקייפ שלי, ורק לחלק אני אשאר, כי אתם יודעים. לא, אני אשאר כל מי שירצה. אנחנו כנראה גם נעשה פרק שאנחנו נדבר שלושתנו בסקייפ זה יהיה ספיישל כזה. ונשחק כולנו באוברוויץ'. ויכול להיות שלא יהיה לי בראש. כן, מקסימום אבל תהיה תגיד, איתי או עם... עוד שנה, שנתיים, גם ליובל יהיה CSGO, נכון? כן. ולארבן אני לא יודע. אני גם לא כל כך רוצה CSGO, כי זו שאני לא אוהב את המשחק. כן, אבל צריך בשביל הערוץ. בשביל הערוץ יש לי מיינקראפט, אוברוויץ'. איך, דרך הקיר, בוא נראה איך הוא אוהב אותך, אל תענה. גם המיקרופון שלי. אוקיי, טוב, אז בינתיים, כמו שאמרתי, אנחנו לא כל כך טובים, אבל אתם יכולים גם ליהנות מהפדיחות של המשחק. עצרו, אתם רואים את הלייב שלו? אומייגאד, כיף לו. אתם מכירים את קני במקרה? קנקנקון? זה שחקן אני צריך לספר לכם משהו. אתם יודעים מה הולך לצאת באוברוויץ'? הולך לצאת איזה שחקן חדש. אתה יודע? כן, אני יודע. איזה? לא כל כך, לא יודע. טוב, מישהו כזה חזק, נכון? יש את הקוף הזה, החזיר הזה, הקוף. כן. זה כפול 15 ממנו הכוח. בקיצור, הוא הורג את הקוף במכה אחת. יש לו בוקס שהוא פשוט עף באוויר ובום. אבל זה לא חזק מדי? זה חזק מדי. יכול להיות שיעשו לנו איפה משהו כזה? לא עשו לו. אבל אפשר רק להשיג אותו מתאיבות. לא מקבלים אותו בהתחלה, אתה חייב סקין שלו. שזה מבאס. אבל הוא פשוט כפול 15 מהקוף. אוקיי. אז כמו ששמעתם, חדשות מרעישות חברים. ואם אני לא טועה, העדכון יוצא עוד חודש. תשמעו משהו מוזר. על המיקרופון שלנו כתוב 666. טן טן טן. ואם לא הבנתם, אז 666 זה המספר של השטן. שטן, מן. הפעם בזבזתי את כל כסף שלי, כי זה בטח המשחק האחרון. כי זה 3 משחקים לא שיחקנו. זה לא נראה שהאש הזה עזר לנו. קלוט. אני האקר, איך הרגתי אותו? עשינו עכשיו
מישהו כאילו דרך הקיר בהדשוט, שזה משהו ממש נדיר ב-CSGO. נראה לי היה שם מישהו בצד. איפה שהייתם מקודם למטה בצד. אבל אני לא בטוח. הנה, כן, שם. זה היה הציץ. סליחה אם יש לאגים. אנחנו כבר עובדים המון אנשים. בוא ניקח סקאר 20. וואה, סקין. סקין סבבה, לא משהו. אני לא מאמין. יש לי עוד משחק. תפתח את הדלת, תפתח את הדלת, זהו, אני קופץ. אני מוזר. סתם לא. טוב, בוא נעשה איזה בלופי דיפופ. קפיצה סלטה אחורית. נכון. עשינו קיר ואז ישר הורידו אותנו. לא, איזה מקום אני? וונדס. אוקיי. אז כפי שאתם רואים, הווידאו קצת משוגע. באיזה כן, מובן. אפשר לומר? של CS אני פה. אבל אנחנו גם משחקים חבר שלי מתישהו והוא קורע אותי. עד שהוא יורה בו כבר קולט אותו. וכפי שנראה אנחנו מפסידים פה וזה משחק אחרון. אולי פעם אחת אני אעשה איתכם דרופ. קומפ אם אני לא טועה נעשה מחר. לא כאילו מחר. טוב. ותכתבו לנו בתגובות איך עבר לכם החופש. היה לכם כיף? רק התחיל. וסליחה על הרעשים, שמעתם? לא מאמין. איזה סבל. טוב. סגרו אותי פסק. אז כפי שאתם רואים הפסדנו. טוב, וזה אומר ש... ועכשיו נגמור את הסרטון. כן, עבר 12 דקות. מוכנים לבדיחה שכחנו להגיד לכם Game over. זוכרים? מבינים? נגמר המשחק ויאללה ביי.